ובכן, בוקר טוב. היום תצטרפו אליי להכין שרשרת מכדור של רובה. מה שאנחנו נצטרך זה לקה שקופה, זה ספרי, מקדחה עם ידית הסתערות למי שאוהב, חוט ברזל דק שבקצה שלו תעשו איזה לולאה קטנה, אני קניתי את זה ככה, פלייר פטנט, חוט שעליו תהיה השרשרת, שיהיה משמעותית יותר מהיקף הראש שלכם, ואז תוכלו להגדיל ולהקטין, ומצית. טוב, נוודא כמה דברים. אחד, יש לכם תרמיל שהוא נקור, זאת אומרת שיראו אותו כבר, אתם יכולים לראות את הנקודה בבסיס שלו, אין בתוכו אבק שריפה, יראו אותו כבר או שרוקנתם, וקליע. המקדחה מחוברת לחשמל, והמקדח, הקצה של המקדחה, שיהיה איזה 3 מילימטר. התחיל לרדת גשם, אבל אנחנו עומדים בזמנים. ניקח את חוט הברזל עם הלולאה בקצה אל תוך התרמיל. מצוין, עכשיו הוא לא בולט כלפי חוץ. לוקחים את הקליע ובעצם מכניסים אותו חזרה למקום שלו. נעשה fast forward. טוב, הצלחנו להכניס את הקליע. בשביל לוודא שהוא לא יצא החוצה, נהדק עליו את התרמיל. מצוין. הידקנו ועכשיו הוא לא הולך לשום מקום. שלב האחרון, נשים את החוט. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים במלאכה, אנחנו נרצה לשרוף את שני הקצוות של החוט. יופי, אחד. ניתן לכם לראות גם. מה הסטטוס? יש לנו קליע בתוך תרמיל, יש לנו חוט בתוך לולאה, ויש לנו שני קצוות של החוט שרופים. נשים את הקצה השמאלי מעל הימני, נעשה לולאה, ואז עוד אחת משמאלה. אחרי שליפפנו פעמיים, נשחיל את הקצה בין שתי הלולאות, ואז נהדק. בצורה שלא יישאר לנו הרבה סרח, זאת אומרת שלא יהיה חוט מיותר. אחרי שסיימנו להדק, נעשה אותו דבר בצד השני. שתי לולאות, משחילים את הקצה בתוך שתי הלולאות ומהדקים. עכשיו יש לנו שרשרת מתכווננת. מכל הכיוונים. ברכות, סיימתם, אני מקווה שהצלחתם. שרשרת מוכנה לשימוש, לאחר ייבוש כמובן. תנו לאחים הקטנים שלכם, לבני שלכם. העיקר לא מישהו בגיל צבא. מקווה שהבנתם, כי אני לא אסביר את זה שוב.